יום המורה הבינלאומי יצוין בחמישה באוקטובר ברחבי העולם. יום זה שצוין לראשונה ב-1994 על ידי אונסקו נועד לתמוך במורים ולהבטיח את צורכיהם למען חינוך הדורות הבאים. ביום זה מוכרים את המורים על תרומתם הייחודית לחינוך ולפיתוח החברה. בישראל יום זה אינו נמצא במודעות הציבורית וכנראה גם לא בתודעתן של המורות והמורים. בחרנו דווקא לקראת יום זה לשוחח עם פרופסור אסתר הרצוג, אנתרופולוגית חברתית, ראש תוכנית אנתרופולוגיה במכללה האקדמית בית ברל, ואחת מעורכות הספר על גב המורות, אסופת מאמרים המציגים את הפגיעה במעמד המורות בחברה הישראלית. אסתר הרצוג, שלום רב לך. שלום לך, אסמה. בספר החשוב והמרתק הזה, על גב המורות, אתן, שערכת אותו יחד עם דוקטור צביה ולדן, אתן מנתחות מציאות מאוד מאוד מורכבת בנתונות המורות בחברה הישראלית. תוכלי להסביר לנו מה המוטו המרכזי של הספר הזה? אנחנו בעצם טוענות שהמורות הן כוח אדם העיקרי של מערכת החינוך, ולמרות המספר הגדול, הדומיננטיות שלהם בתוך מערכת החינוך, מקומן חלש, וכתוצאה מהמקום החלש שלהם ומהיעדר כוח מאורגן שלהם, והיעדרה ממקומות של קבלת החלטות וייצוג, החינוך כולו נפגע, בוודאי ובוודאי תנאי העבודה של מורים בישראל. את מציינת פה עובדה שהיא קצת, אני חייבת להבהיר אותה. מצד אחד, יש לנו את ארגון המורים, ויש לנו את הסתדרות המורים, ארגונים מאוד חזקים וגדולים, והמורות הן כן מאורגנות, הן כן מאוגדות. אז איך את מסבירה את זה שבכל זאת, הן לא מצליחות לבטא את הכוח הארגוני הזה בתוצאות בשטח? נתחיל בזה שהן לא מיוצגות בראשי הארגונים. היו נשים שעמדו בראש ארגון המורים, שוש אורן ושוש בייר, אבל בראש הסתדרות המורים מעולם לא עמדה אישה. אנחנו מדברים על הסתדרות המורים מאז הקמת הסתדרות המורים, לא עמדה אישה. ואנחנו רואים עכשיו את, למשל, את מי שעומד בראש הסתדרות המורים, את וסרמן, שהוא למעשה מכר את המורות, והגיע להסכמים עם האוצר בנושא של אופק חדש, שהוא פוגע במורות, שהוא בפועל, בשורה התחתונה, הוא נותן למורות שכר נמוך יותר פר שעה, ומעמיס עליהם יותר שעות פרונטליות, ופוגע בהם בזכויות אחרות, כאלה ואחרות שכבר הושגו על ידי מאבקים קודמים. ואם אני אקשה קצת על את העניין הזה, בארגון המורים עומד, בראש ארגון המורים עומד רן ארז, שעשה עבודה למופת, ארגן שביתות מדהימות ששנים לא ראו במדינה, והצליח לעמוד נגד הפרטת מערכת החינוך ונגד אופק חדש. אם אני מורה, והייתי בעברי, צריכה לבחור בינו לבין אישה, שאני אולי היא תומכת בתוכנית להפרטה, אולי לא, למה לי לא לבחור בו? מה, רק בגלל שהוא גבר, ואם העמדות שלו הן טובות למורים ולמורות? כן, זה מספיק שזה יהיה אישה כדי לתמוך בו? תראה, את מציגת הדילמות, כפי שאנחנו מכירות אותם, גם מהקשרים אחרים, לא רק מההקשר של מערכת החינוך. ואני כן אומר לזכותו של רן ארז, שהוא עשה מאבק מאוד רציני וחשוב ואפקטיבי עד עכשיו, עבור המורים בארגון המורים, ומנע את קבלת אופק חדש, מה שווסרמן לא עשה, למעשה הוא ויתר על המאבק. אבל בואי לא נשכח שמי שהוביל באופן מאוד מאוד מרשים ואמיץ את המאבק נגד אופק חדש הייתה ענת שניידר. ענת שניידר היא מורה מנתניה שהובילה באופן מרשים ביותר את המאבק נגד החלת אופק חדש. היא הובילה את המאבק, היא פתחה אתר אינטרנט שהיו לו כניסות אינסופיות של מורים שתמכו ונכנסו לפעילות. אבל מה שקורה זה מה שאמרה לנו אורנת טורין במאמר שלה בספר, שמדברת על המורות בתקשורת. מה שאנחנו רואים זה, מה שהיא קוראת לזה, הכחדה סימבולית. אין מורות. אין מורות בתקשורת שמדברים על שביתות, על מאבקים. אנחנו רואים רק את הגברים שהם עומדים בראשי הארגונים. ראינו, אסתר, שאנשים נאבקו בארגון המורים בעיקר, והצליחו למנוע את החלת הרפורמה על בתי ספר על יסודיים. יחד עם זה אנחנו מבינים שכדי לשנות את המדיניות הזאת, כי מדובר במדיניות, צריך בעצם שלנשים יהיה גם כוח פוליטי. נכון. שאני אומרת נשים, כי זה רוב העוסקים בתחום ההוראה, זה נשים. את יכולה בעצם לחזק את הנקודה הזאת של החשיבות שיהיה כוח פוליטי בכנסת, ואת מייצגת פה את פרלמנט נשים, שזה ארגון נשים שזה כל המוטו שלו, המרכזי. נכון, נכון. כן, אני חושבת שהחולשה של נשים בתוך מערכת החינוך היא חלק מהחולשה הכללית שלהם במערכת הפוליטית בכלל. ואני סבורה שנשים
חייבות שיהיה להם כוח פוליטי בתוך הזירה הפוליטית, על מנת שהם יוכלו להשפיע על מה שקורה לנשים במערכות אחרות, כולל במערכת החינוך. זאת אומרת, לא מספיק שתהיה לנו אישה שהיא שרה, כשהיא נמצאת בתוך מערך הכוח הקיים, היא לא יכולה לעשות הרבה, גם אם היא תרצה אגב. והיו לנו כאלה. היו כאלה, ואני מאמינה שהם כן רצו לקדם נשים ולפעול למען נשים, הם לא יכלו. אין לנו כאן נשים מהימין או מהשמאל. יש לנו פה נשים שהן לא מייצגות נשים, שהן הצליחו לחדור, לחלחל לתוך המערכת הפוליטית באופן אישי. והן חייבות למפלגות שלהן, הן לא חייבות לציבור הנשים. הבנתי אותך. אוקיי. איפה התקשורת? איך התקשורת מסקרת את זה? כי אנחנו מקבלים כמובן את התמונה היותר מתאימה לממשלה, ופחות מציגה את הבעייתיות שלה, שבה נתונות המורות. נכון, ועל כך באמת דיברה אורנת טורין במאמר שלה בספר. היא מאמר שסוקר את שביתות המורים, איך הן מוצגות בתקשורת. והיא אומרת, מראה איך למעשה התקשורת מציגה את המורות כאלה שמביאות את הסבל על הילדים וההורים. מה כל שנה מתחילים עם שביתות ופוגעים בהורים ובילדים, ובעצם מאשימים אותם. אז הייתי אומרת שזה תהליך של תהליך או מנגנון של האשמת הקורבן. גם השכר נמוך, גם תנאי עבודה קשים, גם כיתות ענקיות, וגם בסוף מאשימים את המורות בכל המצוקות של מערכת החינוך, וכולל מפילים עליהם את האשמה במאבקים שהם בעיני הציבור לא לגיטימיים. אסתר הרצוג, אני מאוד מאוד מודה לך על הרעיון הזה, ואני באמת ממליצה לציבור לעיין בספר החשוב מאוד הזה, על גב המורות, כוח ומגדר בחינוך. תודה רבה לך. תודה רבה לך, אסמה. ויוצאים לשנות, נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים, על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. אירוע מחאה יהודי ערבי לציון עשור לאירועי אוקטובר התקיים בנצרת ביום שבת 2 באוקטובר. האירוע בא לציין את הריגתם של 13 פלסטינים, מרביתם אזרחי ישראל, באוקטובר 2000 מכדורי המשטרה ואנשי משמר הגבול. האירוע מבטא מחאה על החרפת ההתקפה על האוכלוסייה הערבית ועל המרחב הדמוקרטי בישראל. להפוך אותו ליום שיצוין על ידי יהודים וערבים ביחד, כיום של זיכרון, יום של מחאה וגם יום של מחויבות הדדית לעשר השנים הבאות. ההגעה לנצרת בשני לאוקטובר היא קודם כל מעשה חשוב, אמירה אזרחית, יהודית, ערבית, שאנחנו לא מוכנים לסבול את ההפרדה הזאת. באירוע התקיימו סדנאות, מעגלי דיון, עבודה משותפת וסיורים בעיר נצרת. בסופו של האירוע תתקיים עצרת פוליטית-תרבותית במרכז העיר. הספירה לאחור החלה ויש שנערכות כבר לבחירות 2013. בישראל 2010 מכהנות רק 22 חברות כנסת מתוך 120 חברי כנסת, ורק 5 נשים מכהנות כראש עירייה או מועצה מקומית. נתון זה מביא את עמותת כן, כוח נשים, ליזום את כנס נתניה למנהיגות נשים, שמטרתו לעודד ולהכין נשים להשתתף בבחירות 2013 ולהשתלב בשלטון כדי להביא לשוויון בין גברים ונשים. הכנס יתקיים במכללה האקדמית נתניה ביום ראשון, 10 באוקטובר, בשעה 4 אחרי הצהריים. האיום מפני הריסה על הכפר הבלתי מוכר אל הרכיב שבנגב הוביל לקיום הפגנות שבועיות בימי שני בשעה 5 בצומת להבים. בנוסף, מתנדבים מוזמנים לסייע בבנייה ובשיקום ההריסות במשך כל ימי השבוע. פרטים לגבי ההפגנות והשתתפות בשיקום הכפר ניתן למצוא באתר של פורום דו-קיום ובאתר התחברות הרבות. ישראל הפרה את החוק הבינלאומי. זועקות ידיעות בעיתון המדווחות על החלטותיהם של גופים בינלאומיים. מלחמת לבנון השנייה, המלחמה בעזה, מבצעי חיסולים והפצצות שונות מהאוויר, ובימים האחרונים דוח המועצה לזכויות אדם של האום קובע כי גם בהשתלטות חיילי הקומנדו על המשט לעזה, הפרה ישראל את כללי החוק הבינלאומי. מהו אותו חוק בינלאומי ומה בעצם אנחנו יודעים עליו? בחודש הקרוב ייפתח קורס הכשרה לפעילות ופעילים הרוצות לרכוש מידע בנושא. נמצאת איתנו אילת מעוז, רכזת קואליציית נשים לשלום. שלום אילת. שלום אילת. אז לפני שנשוחח על הקורס, השם שלכם, הקואליציה, מאיפה הוא מגיע בעצם? קואליציה נוסדה בדיוק לפני 10 שנים, באוקטובר 2000, עם פרוץ האינתיפאדה השנייה, בתור איזשהו מכשיר של ארגוני הנשים לשלום כדי להגביר את הקול שלהן, כמו סוג של מגפון של תנועה פמיניסטית נגד הכיבוש, והפכה לארגון שבעצם
בונה קואליציות ועושה מוביליזציה לפעילות רחוב לרוחב כל תנועת השמאל והתנועה נגד הכיבוש, ולא רק בקרב ארגונים פמיניסטיים. אז משפט הומניטרי בינלאומי, זה נשמע כמו משהו שמתאים יותר לאורחי דין מאשר אקטיביסטיות או אקטיביסטים. איך זה יכול לעניין אותם בעצם? בעצם מה שאנחנו גילינו דרך הפעילות שלנו, ובעיקר בשנים האחרונות, שהנושא הזה הוא מאוד מאוד רלוונטי לאקטיביסטים ואקטיביסטיות, ושיש איזשהו חלל של מידע בנושא. זאת אומרת, יש באמת את עורכי דין שלנו, שכולם מכירים אותם, עורכי הדין לזכויות אדם שמגישים עתירות, ויש את ארגוני זכויות האדם שפועלים קבוע סביב הנושא של משפט הומניטרי הבינלאומי, אבל מה אנחנו כפעילות ופעילים יכולים לעשות, ואיזה כלים המשפט ההומניטרי הבינלאומי בעצם מעמיד לרשותנו. זה לא אומר שכל הפעילות שלנו עכשיו תהיה דרך הפריזמה של המשפט הבינלאומי, אבל הרעיון הוא בעצם כן לתת את הידע הבסיסי של מה המושגים, מה הערכאות ומה הכלים שעומדים לרשותנו. מה הם התכנים של הקורס, למי הוא מיועד ואם יש איזה שהם תנאי קבלה? הקורס מיועד לפעילים ופעילות נגד הכיבוש שמעוניינים להעמיק את הידע שלהם בתחום של המשפט ההומניטרי הבינלאומי. בכלל 6 מפגשים, בעצם מתחיל בתחילת אוקטובר וימשך עד אמצע נובמבר, יעבירו אותו עורכי ועורכות דין מארגוני זכויות אדם. הקורס ייפתח בעצם באיזושהי היכרות מאוד מאוד כללית עם המשפט ההומניטרי הבינלאומי, מה זה, איזה אמנות זה מכיל, איזה מין חוקים יש, מה המשמעות של הטריבונלים השונים ושל הערכאות השונות. אנחנו ניכנס לתוך החוקים הספציפיים שחלים על הסיטואציה של ישראל ופלסטין, איך המשפט ההומניטרי מוכל על ישראל, באיזה תנאים ובאיזה הקשרים. נעבור לדיון מעמיק יותר בנושא של פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות, שהוא מאוד רלוונטי למשל לדוח גולדסטון ולכל הדיון סביב זה. נדון גם במשפט ההומניטרי הבינלאומי שחל על חברות ועסקים פרטיים. נתמודד עם השאלות שעולות היום מול המתקפה על ארגוני זכויות אדם וארגונים פוליטיים סביב ההקשר של מגיני זכויות אדם, מה זה המושג הזה, באיזה מובן אנחנו יכולים להשתמש בו על עצמנו או על חברים שלנו שנעצרים בהפגנות או עוברים כל מיני מסעות הפחדה. ונסיים בעצם באיזושהי ביקורת גם פמיניסטית וגם פוליטית על המגבלות והאפשרויות של הכלי הזה ואיך אנחנו יכולות להשתמש בו בהקשר של פעולה ציבורית ולא של פעולה משפטית בלבד. תודה רבה אילת, בהצלחה עם הקורס. תודה רבה אדס. עד כאן התוכנית השמינית של סדר חברתי. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות. פנו אלינו דרך המייל, הגיבו בטוקבקים או בפייסבוק, להתראות בתוכנית הבאה.